הגאון מווילנה שואל על הפסוק שנאמר בסוף התורה שלנו. בסוף התורה כתוב פרשת האחרונה של התורה, וזאת הברכה. שם כתוב, אשריך ישראל. שמו איזה פירוש של הגאון מווילנה, פלא. אשריך ישראל, מי כמוך עם נושה באדוני, מגן עזרך, באשר חרב גאוותך, ויקח אשור אויביך לך, ועתה על במותמו, תדרוך. אומר הגאון מווילנה, מה כתוב פה? אשריך ישראל, אוקיי. מי כמוך עם נושה באדוני, מצוין. מי מושיע אותנו? בדי הקדוש ברוך הוא. מגן עזרך, מצוין. אשר חרב גאוותך. אומר הגאון, רגע, הופ, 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 חרב גאוותך. רבותי, עם ישראל חרב גאוותו? מי גאוותו חרב? עשיו עליו נאמר על חרבך, תחיה, אנחנו? אנחנו אצלנו נאמר, הכל כל יעקב, אין עדיין מדי עשיו. לימוד תורה, איזה חרב בראש שלך? מה הכתורה אומרת פה? שואל הגרא. שאלה נפלאה. תשמעו מה עונה הגאון מווילנה. אומר הגאון מווילנה, אני אסביר לך את הפסוק, אתה פשוט לא יודע לקרוא אותו. אשריך ישראל, מי כמוך עם נושע באדוני, מגן עזרך, אשר חרב גאוותך. מתי חרב גאוותך? בזמן שיקח אשור אויביך לך, ואתה על במותמו תדרוך. מה פירוש? אומר הגאון מווילנה, מתי חרב גאוותך? שיקח אשור אויביך לך. הגוי רוצה להכחיש אותך מאמונת אבותיך. אומר לך חבוב, או חרב, אני שוחט אותך, או שאתה משתחווה לצלם. או חרב, או שאתה מחלל שבת. או חרב, ויקח אשור אויביך לך. הגוי רוצה להכחיש אותך אמונת דרך, ואתה על במותמו תדרוך. במה זה, במה זה מקום גבוה, בגאווה. ואתה על במותמו, מה אומר הגאון מווילנה, מה הפשט? איי, חרב גאוותך בגאווה, אתה עולה על המוקד להרג ולהרצח, בשביל לשמור את מצוות השם. זה חרב גאוותך, לא חרב שאני אצא למלחמה. מוכן למות על הקדושת שמו ידברך.